בוקר טוב לחברת סנפיר. השער הזה נמצא אצלי באמת כבר כמה שנים. נמצא אצלי לדעתי 8 שנים מאז שאנחנו הזמנו אותו. אבל מההתחלה היו לנו פה תקלות. מה לעשות שחליתי בסרטן ולא יכולתי לטפל בהכל. אבל אם אתם מסתכלים, אתם תוכלו לראות שבנתונים במחשב כל הזמן שלחתם אלינו עובדים. כל הזמן, מהשנה הראשונה. אני בכוונה פה מכוונת את המצלמה כדי שאתם תראו שכאן יותר רחב, ופה זה הולך ונהיה צר, כי בעצם כל החלק הזה הולך ונופל בגלל בעיות באדמה. עכשיו, זה לא רק זה. זה מההתחלה היה פה בעיה. המסילה הזאת הייתה צמודה מדי לקיר, ויצרה את החריצים האלה. אני הבאתי מישהו שימלא אותם, אבל כמו שאתם רואים, הם מתחילים שוב, ישר מהיום הראשון שבו עשו את המילוי הזה. השער לא פונקציונלי, בגלל שהוא כל הזמן נוטה, הוא נתקע, הוא לא עובד כמו שצריך, ובכל הזדמנות, אני מדברת אתכם על ברגע שמיישרים אותו, אחרי שבוע-שבועיים, הוא שוב לא עובד. עכשיו, חוץ מזה, אני לא יכולה לפתוח כאן. עכשיו זה פתוח, אבל זה לא הולך להיות פתוח המון זמן, זה הולך להיות יותר מדי קרוב כאן. אתם רואים את החתיכה הזאת, היא כבר הוחלפה לדעתי פעמיים או 3 פעמים. יש לי עוד חתיכה שהיא יותר צרה בשביל התזוזות. אתם כבר רואים שכאן זה יותר קרוב וזה הולך ונפתח. אתם רואים כאן את הרווח הזה וזה הולך ונסגר, כי שום דבר פה לא נשאר במקום. הכל זז. זה בלתי נסבל. אני שילמתי לזה כמעט 20,000 שקל בזמנו. ואני לא קיבלתי שער שעובד. אתם צריכים להבין, זה פשוט לא מוצלח. אחריותכם כחברה שמתעסקת בדברים האלה, לראות שאין חריצים, שאתם יכולתם לראות בכל התמונות, החל מהשנה הראשונה. אחריותכם להבין למה זה לא עובד. אחריותכם לתחזק מוצר ראוי. לא ייתכן שתיקחו מלקוח אלפי שקלים למשהו שאיננו עובד ואיננו שימושי. אני מבקשת מכם לפתוח את המחשבה, כי אני הולכת לשלוח את זה למאות אלפי אנשים, כי זה מתחת לכל ביקורת. עכשיו, אם לא מספיק, אני גם אישה שמשרתת את הציבור. יש לי פה מרכז תרבות, באים אליי חיילים כעת, מילואימניקים, אנשים אחרי הקרבות כדי להירגע. ומה שהם רואים זה שער שלא עובד.